לא צריך לטוס עד ספרד כדי להנות ממוזיקת פלמנקו טובה. להקת אספמיה שכל חבריה מהדרום יוצרים פלמנקו מקומי וחולמים יום אחד להופיע גם בספרד, זאת הכתבה של לינור אלאלוף. כשאני חושבת על הפלמנקו קלאסי, אז ישר עולה לי הדרמטיות וה... פלמנקו זה בעצם מוזיקה מזרחית, זה יש הרבה מקצבים שהם אותם מקצבים, זה אותו דבר, הסולמות הם סולמות דומים אם לא זהים. נשמע כמו פלמנקו ומרגיש כמעט כמו בספרד, למרות שלהקת אספמיה מגדירה קצת אחרת את המוזיקה שהם עושים ורוקדים. לפלמנקו קלאסי יש ככה תבניות מאוד ברורות לכל סגנון. יש סגנונות שונים, אם זה סולאה, אלגריה, בולריה, פרוקה, ולכל סגנון יש תבנית. אבל פה לא עובדים עם תבניות, פה זה יותר מה שבא מהבטן. וכנ"ל הריקוד. את המוזיקה והריקוד מהבטן הם יוצרים כאן בערי הנגב, הרחק מאנדלוסיה. כל אחד מהם הגיע מרקע אחר, סגנון אחר, וביחד הם יוצרים משהו חדש ישן. אצל כל אחד התשמעי את הגוון המוזיקלי שלו, לא משנה איזה סגנון מוזיקה אני אגיד. לא רק אני מגיע מרקע שונה, לצורך העניין גם דקל מגיע יותר מבוסנובה ואוהד מגיע מהמוזיקה המזרחית. אני לא אגיד שזה ניחוח של חול, אני אגיד שזה ניחוח של באר שבע. והפלמנקו שלהם בניחוח באר שבע משלב חוץ מהשילוש הקדוש, גיטרה, שירה וריקוד, את הכלים האחרים שיוצרים צליל ייחודי להם, בלי מקצבים נוקשים, צליל משוחרר יותר, הרמוני לא פחות. זה האנרגיה, כאילו, שכל אחד מביא מעצמו וכל אחד גם מוכן לקבל את הצדדים המוזיקליים של כל אחד. כל אחד באמת מרים אותך, מרים כל אחד בנפרד למעלה, פותח אותו מהבחינה המוזיקלית ומהבחינה האישית. אני רק מאחל לסגנון הזה להתפשט. להתפשט מתוך האהבה אליו, שיהיו כמה שיותר אנשים שירצו ויהנו ויבואו לחגוג. זה מוזיקה שיוצאת כזה מהכיף ומהקצב שיש בכל אחד. עם צורך כזה לקום ולרקוד ולהתנועע. הם רק בהתחלה ובינתיים מנגנים ומופיעים בעיקר מול קהל מקומי, אבל מייזים גם לחלום בספרדית.